שלום לכל תלמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 16. בהרצאה נאמר, מי ששומע טקסט בשפת אימו, מאבד אותו באופן אוטומטי, אינו מודע כלל לתהליך העיבוד. ההזנה לטקסט בשפה זרה, לעומת זאת, כמוה כהתבוננות בעולם דרך זגוגית. מאזין ששליטתו בשפה גרועה, מתבונן דרך זגוגית מלוכלכת, שקשה לראות בעדה. וגם כאשר הזגוגית נקייה לגמרי, נוכחותה מורגשת בכל זאת. למה הכוונה במילים? גם כאשר הזגוגית נקייה לגמרי, נוכחותה מורגשת בכל זאת. כאשר שליטתו של אדם בשפה זרה היא ללא רבב, קל לו להבין טקסטים בשפה זו? לא, זה בעצם מה שאומרים לנו בהתחלה, שכאשר בן אדם הוא מבין את השפה, הוא בכלל לא מודע לכל התהליך הזה. בחלק השני, מדברים איתנו כשאנחנו כבר לא מבינים את השפה, אז אנחנו יודעים שיש איזשהו תהליך שהמוח שלנו עושה. ולכן תשובה אחת לא מתאימה. גם כאשר טקסט מנוסח באופן בהיר ופשוט, מי ששפת הטקסט אינו שפת אימו, יתקשה לאבד ולהבינו. זה לא נכון, כי בעצם אף אחד לא מדבר איתנו על זה שאם הזגוגית מלוכלכת, זה הטקסט שהוא כתוב בצורה לא טובה. בסדר? זה משול לזה שהשליטה בשפה היא גרועה, ואז בעצם יש משהו שממסך ומאוד מקשה עלינו. ולכן תשובה 2 גם לא מתאימה. כאשר אדם מאזין לטקסט בשפה זרה, הוא מודע לתהליך העיבוד של הטקסט, גם אם שליטתו בשפה מצוינת. זה בדיוק מה שאומרים לנו. בעצם הזגוגית היא משולה לתהליך העיבוד. למה? כי בעצם מה שאנחנו רואים עובר דרך הזגוגית נקלט, עובר איזשהו תהליך של עיבוד בדרך. כשהזגוגית היא מלוכלכת, זה משול לזה שאנחנו לא מבינים את השפה. זאת אומרת שמראש יש לנו משהו שמקשה על המידע להגיע אלינו. אם זה זגוגית שהיא מלוכלכת ואם זה חוסר ידע בשפה. אבל כשהזגוגית היא נקייה, זאת אומרת שאנחנו מבינים את השפה, עדיין, זה שזאת לא שפת האם שלנו, אנחנו מודעים לזה שיש איזשהו תהליך של עיבוד. ולכן תשובה 3 מתאימה. מאזינים מודעים לעובדה שהם מאבדים את הטקסט שהם שומעים, אפילו כשהטקסט הוא בשפת אימם. לא, זה בדיוק הפוך למה שאומרים לנו, שהם לא מודעים לזה שיש עיבוד, כשהם שומעים את זה בשפת אימם. ולכן תשובה 3 היא התשובה הנכונה. וזהו.